איזה כיף! סוף כל סוף זה קורה! חנות המוצרים שלי נפתחת! מעכשיו תוכלו לקנות מגוון מוצרים של רעותי. תיקי גן, קלמרים, בקבוקים, כוסות, מנורות לילה טוב, מדבקות, ועוד מגוון רחב של הפתעות. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לקישור המצורף בתיאור הסרטון, לחנות המוצרים של רעותי. מחכה לכם בפנים, ניפגש! רוצים להיות מעודכנים ולדעת שתכנים חדשים עולים? זה פשוט מאוד! הצטרפו לאחת מקבוצות הוואטסאפ השקטות של רעותי. קישור נמצא ממש כאן למטה בתיאור הסרטון. ניפגש! היי חברים שלי, רוצים לבוא לבקר אותי במופע שלי של רעותי? המופע הקרוב יתקיים בתאריך 26 לשני, היי באדר, בהיכל התרבות גוש עציון. כרטיסים רק ב-25 שקלים. לרכישת כרטיסים לחצו על הקישור בתיאור הסרטון. זהו, עוד מעט אולם פלסטלנה שלי לכבוד חג ט"ו בשבט מוכן. נשאר להכין רק עוד עץ שקד. וואו, פרי, מה זה? זה נראה כמו סוכריות גומי טעימות. זה לא סוכריות גומי, זאת פלסטלינה. קלמנטינה, אני אוהבת קלמנטינה, מצוין. לא קלמנטינה, פלסטלינה. זה בסדר, גם נקטרינה. לא כבר אפשר לטעום את זה? לא אוכלים את זה. אז מה עושים עם זה? פלסטלינה זה כדי ליצור ולהכין המון דברים. מה? לא הבנתי כלום. בואי תשבי לידי, אני אסביר לך. טוב. לחומר הזה קוראים פלסטלינה. ואיתו אני יכול להכין המון דברים. מה למשל? למשל אני יכול להכין ציפור. ציפור? איך אפשר להכין מדבר כזה ציפור? את רוצה לראות? נו, כן, יש לך... מה? וואו! תראה לי. וואו, ואיזה ציפור יפה! יכולה לעוף עד השמיים. וואו, נו, איזה דברים אתה עושה מפלסטלינה? אני יכול להכין טיגריס. טיגריס? אני לא מאמינה, תראה לי. הנה טיגריס. זה טיגריס חמוד. אפילו יש לו עיניי ושפם קטן. שלום לך, מר טיגריס. נו, ומה אתה יכול להכין? נחש. נחש? אימא לי, נחש! אל תגיד אותי, זה לא נחש ארסי. זה רק נחש מ... נו, אני כבר יודעת, מפלסטלינה. נו, רעותי, את יודעת איזה עצים פיסלתי מפלסטלינה? מה, אלה? זה נראה לי כמו עץ קלמנטינה. לא קלמנטינה, מה קשור קלמנטינה? זה נראה לי כמו עצי תפוזים. לא תפוזים, אולי חרוזים? לא, חרוזים זה בכלל לא קשור לעצים. נו, איזה עץ? אתן לך רמז, זה קשור לחג המתקרב. נו, אז בטח שאני יודעת. אלה עצי שקידיה. חיקה, עכשיו אני מבינה. הכנת פה עולם שלם מפלסטלינה לכבוד חג ט"ו בשבט. בדיוק. ואם תחשבי על הרעיון, תגלי שעולם הפלסטלינה לא יהיה רק בדמיון. לא יהיה בדמיון? מה הכוונה? תעצמי עיניים ותדמייני סביבך איך השקידיה פורחת. שקדיה פורחת. כן, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. ועכשיו, עיניים עצומות. עולם פלסטלינה, אנחנו מגיעים. שמש בזורחת, ציפורים מראש כל גג, מבשרות את בואי חג. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. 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 הארץ משוועת, הגיע עת לטעת.
אחד ייקח לו עץ, בעטים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. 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 פלסטלינה אלוף, אולי תלמד אותי ואת כל הילדים איך להכין את שקידיה כזה מיוחד לכבוד חג ט"ו בשבט. רעיון מצוין, אין בעיה, מיד נעשה את זה. יש, קדימה. אז ברי, איזה צבעים צריך בשביל להכין את שקידיה? ילדים, תציידו בצבע לבן. לבן, כמובן, זה בשביל הפרחים של השקידיה. ומה עוד יש לנו שם? אני מנחשת, בטח צבע חום לגזע של העץ. יפה, תצטדו בהרבה צבע חום. צבע חום לגזע, ומה עוד? חום לבן, ומה עוד יש לנו? צריך צבע ירוק, ומה עוד יש לנו? צריכים חוץ מכל אלה, תחשבו איזה צבעים יש בפרחים. בפרחים של השקידיה יש צבע ורוד! כמו הצבע של החולצה שלי. נכון. יפה מאוד. אז כל הצבעים האלה בשביל להכין שקדיה. אז ברי, מה עושים כדי שיהיה לנו עץ פלסטלינה ממש כזה? א', לוקחים חתיכת פלסטלינה חומה. אוקיי, ואיך עושים את הגזע? אני גם יכולה גם לקבל לחתיכה חומה? קדימה, אז בוא נעשה עץ גדול, כן. אוקיי. וואו, הבאת לי הרבה. טוב, עכשיו את עושה גליל.
אוקיי, אתה מראה לנו לכל הילדים. תליל כזה. את שאר הצבעים נשים פה בצד שהם לא יפריעו לנו. קדימה, קדימה. ואנחנו מתחילים להכין עץ פלסטלינה לפי מה שברי מראה לנו. וואו, זה חזק. קדימה, לגלגל. לגלגל. מה, זה צריך להיות כמו נחש בסוף? כן. אבל לא ממש דק. צריך בערך באובי כזה. תראה, תראה. ילדים, אתם רואים באיזה אובי? מצוין. וואו, יפה מאוד. אז הגזע שלי מוכן? הגזע מוכן. הצעה שלי, אפשר להכניס את קסם בתוך זה, כדי שזה יהיה יותר ישר וחזק. וואי, ואז יהיה קסם עץ בתוך גזע עץ. יפה מאוד. טוב, מה עושים עכשיו? עכשיו לוקחים חתיכה מהירוק. ולהתחיל לגלגל אותה? ולעשות ממנה עיגול. עיגול? עיגול. עיגול רגיל? רגיל. זה אם תשימי כאן מצב. הנה, יש לי עיגול. זה מספיק טוב? כדאי שתגלגלי עוד כדי שזה יצא לך יותר... וואי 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 וואי. הנה, כזה עיגול. וואו, אוקיי, עכשיו מה עושים לעיגול? מועכים אותו. מועכים אותו, מסכן העיגול. אפשר לדרוך עליו? עדיף שלא. הנה. מועכים את זה שזה יצא ממש... די דק, בערך באובי הנה. כזה. טוב, זה בסדר? ואז לוקחים גזע, תבחרי גזע. הנה, את הגזע הזה. אני אקח את הגזע הזה. וואו, זה ממש מתחיל לראות כמו עץ. יש לו גם גזע וגם את הצמרת שלו הירוקה. ועכשיו אני יודעת מה עושים. לוקחים חתיכות לבנות ועושים פרחים, כן? לוקחים חתיכה. אבל איך אני עושה בפרחים בעצם? עושה עיגול. עוד פעם עיגול, כמה עיגולים? מה זה יום של עיגולים? וואי, כזה קטן. זה לך פרח ענק. זה יותר קטן מזה? יותר קטן. וואו, זה ממש פצפון. יודעים, אתם בכלל מצליחים לראות את העיגול הפצפון הזה? בערך בגודל כזה. הנה, אני עכשיו מכניסה אותו. ומה עכשיו, לשטח אותו גם? לשטח. וואו, מהמם. הנה. מוחים אותו. מוחים על העץ. וואו, אז אני אעשה עוד כמה עיגולים. כמה עיגולים? כמה עיגולים שאתם רוצים, ככל שיש לכם יותר עיגולים לבנים, יש לכם יותר פרחים. ומה עושים עם הוורוד? עוד מעט תביא לי. נראה לי הפרחים שלי יצאו ענקיים. ענקיסטים, בומיסטים. עצומים. טוב. עכשיו, מה נעשה עם הפרחים הברודים? עם הצבע הוורוד, נעשה את הפרחים הוורודים. הרבה יותר קטן ממה שעשינו בצבע... יותר קטן ממנו? יותר קטן, ואיך בגודל כזה. וואו. בגודל כזה. זה פיצי, זה קטן קטן קטן. וואי, כל הצבעות שלי התלכלכו בפלסטלינה. שמים את החלק הקטן שכזה, על הצבע הזה. טוב. וואי, זה יפה. זה ממש יוצא כמו פלסטלינה. אבל זה פלסטלינה. כמו עץ שקדיה, התכוונתי להגיד. יאללה. וואי, זה ממש נכנס לתוך הציפורניים. ילדים, בסוף תצטרכו לנקות טיפה את האצבעות והציפורניים מכל הפלסטלינה. וואי, אני לא מאמינה, תראה איזה יפה השקדיה שלי יצא. נראה שלך, וואו. ילדים, אנחנו רוצים לראות גם את העץ השקדיה שלכם. רגע, אני אחכה לעץ השקדיה של ברי. וואו, ברי עשה הרבה יותר קטנים. האמת, כשעושים קטנים, זה יוצא הרבה הרבה יותר יפה. ילדים, תעשו גם אתם עצים. וואו. תראו לנו. זהו. זהו. עצי השקדיה שלנו מוכנים. ועכשיו נראה את העצי השקדיה שלכם. ילדים, ובינתיים נברך אתכם בחג ט"ו בשבט. שמח! להתראות, ואל תשכחו לראות את השקדיות שפורחות. הן כל כך, כל כך יפות. חג ט"ו בשבט שמח. להתראות. פורחת ושמש בזורחת ציפורים מראש כל גג מבשרות את בואי חג ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות
סוף כל סוף זה קורה. חנות המוצרים שלי נפתחת. מעכשיו תוכלו לקנות מגוון מוצרים של רעותי. תיקי גן, קלמרים, בקבוקים, כוסות, מנורות לילה טוב, מדבקות, ועוד מגוון רחב של הפתעות. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לקישור המצורף בתיאור הסרטון, לחנות המוצרים של רעותי. מחכה לכם בפנים, ניפגש! רוצים לשמוע עוד שירים של רעותי? פשוט תתבו ביוטיוב, שירים עם רעותי כוכבת הילדים, או נרצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. ניפגש! רוצים שרעותי תצא מהמסך ותגיע אליכם למופע? בעיר, ביישוב, במתנס או בקהילה. פשוט חייגו למספר שמופיע כאן. או לחצו על הקישור שנמצא בתיאור הסרטון. איזה כיף, ניפגש! רעותי ט"ו בשבט, הפרק המלא. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על. כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, איתי איתי איתי, כולם ביחד תשמחו איתי. רוצים לקבל מרעותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט ואפילו כיף. מצטרפים למשפחה של רעותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום, כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! מעניין מה זה כל הדברים שיש פה. מה זה? זה נראה כמו כובע של טיולים. טוב, בוא נראה מה עוד יש. נראה לי שאבא שלי מארגן פה כל מיני דברים. אולי הולכים לים. אולי הולכים לטייל. וואו, מה זה הדבר הזה? וכל הכלים ו... וואו, מה זה? זה נראה כמו כתר של יום הולדת. כן, זה נראה כמו כתר פרחים. וואו, מעניין. בטח אבא ואמא הכינו לי אותו. זה מאוד מוזר, כי בכלל אין לי יום הולדת. נו, מה זה משנה? יש לי כתר מיוחד, גם בלי יום הולדת מותר לשים כתר. ראותי! התכוונתי אבא ל... אבא, הבנת אותי! בכלל לא שמתי לב כשנכנסת. לא התכוונתי להביא אותך, ואני רואה שאת שמת לראש את הכתר שהכנתי. מה, אתה הכנת לי את הכתר הזה? אני הכנתי, אבל לא לך. לא לי. טוב, באמת אין לי יום הולדת. אבל למי כן יש יום הולדת? היום יש יום הולדת לאילן, לעץ. לעץ? אתה בטח מתלוצץ, איך יש יום הולדת לעץ? ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. כן, היום ט"ו בשבט. וט"ו בשבט זה החג לאילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות? אז בוא נשיר, נרקוד ואפילו נקנה להם מתנות. רעיון מצוין. פשוט בואי אחריי. לבוא אחריך? לאן? בואי איתי. לבוא? כן. פשוט תקפצי. לקפוץ? לקפוץ.
אחת, שתיים, שלוש! וואו, מה זה אבא? לאן הגענו? מה זה המקום היפה? יואו, מה זה הדבר הזה? זה נראה כמו עץ. זאת שקדיה. שקדיה? נכון שהיא יפהפיה? ממש, היא יפה וגם פורחת. השקדיה פורחת ושמש בזורחת, ציפורים מראש כל גג מבשרות את בואי חג. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. הארץ משבעת הגיע עת לדעת, כל אחד ייקח לו עץ בעתים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. טוב רעותי, את מוכנה? מוכנה למה? לשתול עץ! לשתול עץ? אבא, איך אני יכולה לשתול עץ? תסתכל! איזה גודל העץ! הוא הרבה יותר גדול ושמן ממני. רעותי, העצים לא באים ככה לעולם, הם מתחילים בתור עצים קטנים, ממש עץ. מה? עץ? תינוקי מוצץ? בדיוק ככה. באמת? כן, הבאתי לך עץ תינוקי, אין לו אמנם מוצץ, והוא לא מתלוצץ. איזה עץ! אז אותו צריך לשתול? כן, ואני לא מתלוצץ. טוב, עץ תינוקי עם מוצץ. שלום לך, עציץ קטן, עציץ תינוק. אני הולכת עכשיו להביא לך לאכול ולשתות. אתה בטח גם מאוד עייף. אני מקווה שאתה לא צריך מוצץ כדי להירדם. נומי נומי, פאפאפאפאם. באמת ראותי, עציץ הוא כמו תינוק, את יודעת? באמת? כן, כן, עציץ שתיל קטן הוא כמו תינוק, הוא צריך הרבה מים. מים. וחום, ואהבה. לא בדיוק חיבוק, אבל זה שהאדמה תתפוס אותו מכל הצדדים, הוא ירגיש ממש ממש טוב. כן. את יודעת שיש מנהג בארץ ישראל לשתול שתילים. והמנהג הזה קיים עוד הרבה לפני שקמה מדינת ישראל. וואו. זה מנהג מפעם, כדי שארץ ישראל שלנו תהיה יפה וגם פורחת. עכשיו ראו אותי, את מוכנה להפריח את ארץ ישראל? להבריח את ארץ ישראל? למה צריך להבריח את ארץ ישראל? לא להבריח, להפריח. להפריח? כן, אנחנו נפריח את השממה. להפוך את ארץ ישראל להיות יפה, יפה וגם פורחת. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי בית בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני נטעתי עץ בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני סללתי כביש בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי גשר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני חיברתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר.
ארץ ישראל. למה העץ לא גדל? ראותי, מה את עושה? מה זה? העץ מדבר אליי. נכון, אני מדבר אלייך. אני שתלתי את העץ והוא לא גדל. ראותי, עץ לא צומח ביום אחד. זה לוקח לו המון, המון, המון זמן. המון, המון זמן? כמה זמן? בואי, אני אספר לך סיפור. אני אתן לך מתנה ליום הולדתי. סיפור? אני אוהבת סיפורים. טוב, איזה סיפור אתה רוצה לספר לי? הסיפור הזה קרה לפני המון המון שנים. ממש כאן, בארץ ישראל. היה פעם איש אחד שקראו לו חוני המעגל. הוא בטח היה אוהב לצייר הרבה עיגולים. נכון, משהו כזה. יום אחד הוא הלך בדרך. פגש חוני המעגל, איש שנטע. עץ. איש שנטע עץ, מעניין איזה עץ הוא נטע. שאל אותו, מה אתה נוטע? ענה לו, אני נוטע עץ חרוב. עץ חרוב אדוני? ותוך כמה זמן יביא העץ הזה פירות? ענה לו הנוטע, אני חושב תוך 70 שנה. 70 שנה? גם חוני שאל אותו, 70 שנה? זה המון זמן. שאל אותו חוני, אז למה אתה נוטע עץ? הרי עוד 70 שנה זה המון זמן, כמו שאמרה ראותי. נכון. אתה לא בכלל לא תצליח לאכול את האוכל שהעץ הזה איתה. אתה לא תגיע לפירות שלו. אתה כבר לא תהיה בעולם הזה. מדוע אתה נוטע? שהרי ככלות הכל, לא תזכה לטעום מהפירות של הפרי הזה, של החרוב הטעים הזה. אמר לו האיש הנוטע, כשם שנטעו לי אבותיי, כך אני אטע לבניי ונכדיי. אני לא נוטע בשביל עצמי, אלא לדורות הבאים שיזכו ליהנות מפירות חרוב זה. בדיוק כמו שאני זכיתי לאכול מפירות העץ שנטע לי אבא וגם סבא. זה יפה מאוד הסיפור הזה, זה בעצם נטיעה לדורות. אז סבא שלו נטע לו עץ והוא השתמש בעץ שסבא שלו נטע. והוא נטע עץ לנכד שלו. אז יודע מה? מה הרץ? יש לי רעיון. אולי אני אבקש מסבא שלי שישתו לנו עץ. ואת ראותי, תשתלי עצים. לך ולילדים שלך, ואפילו לנכדים שלך, ואפילו לנכדים של הנכדים שלך, ואפילו לנכדים של הנכדים של הנכדים שלך. אבל אני בעצמי ילדה. תשתלי עצים, וככה ארץ ישראל תהיה יפה וגם פורחת. אתה יודע מה? אני הולכת עכשיו לשתול עץ. מצוין. אני אפילו יודעת איך מתנהגים אנשים שהם שותלים. חג שמח לי, ותהני מהחג שלי. חג שמח, מארץ. כך הולכים השותלים, רון בלב ועט ביד, מן העיר ומן הכפר, מן העמק, מן ההר, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. למה באתם השותלים? נקה בקרקע ובצור, בגומות צבים נפור, בהרים ובמישור, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. כך הולכים השותלים, רון בלב ועט ביד, מן העיר ומן הכפר, מן העמק, מן ההר, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט.
ראותי, בואי לעזור לי. מה זה? מה זה? מה יש לך בסקיות, אבא? וואו, זה ממש כבד. מה זה? קנית לי הפתעה? כן. באמת? כן. מה, זה משהו שמשחקים איתו? לא. זה משהו שאוכלים? כן. זה משהו מתוק? כן. יש! קנית לי סוכריה על מקל? לא. הסוכריה בלי מקל? לא, לא, ראו אותי, קניתי לך משהו שמתאים לחג ט"ו בשבט. משהו שמתאים לחג ט"ו בשבט? מה מתאים לחג ט"ו בשבט? מה קשור לט"ו בשבט? קנית לי שקדיה? נו, ראו אותי, באמת. קניתי לך משהו שמתאים לחג ט"ו בשבט. קניתי לך פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, כמו פירות שבעת המינים. שבעת המינים? כן, וגם פירות רגילים. וואי, אבא, ומה יש לך בסקיות האלה? יש לי כאן פירות יבשים. פירות יבשים? כן, פירות יבשים. למה אתה מביא לי פירות מקולקלים, איכס? זה בטח כמו הסנדוויץ' היבש שנשאר לי בתיק מלפני שבועיים. רוצה לראות? לא, לא. בכלל לא נכון, ראו אותי. פירות יבשים זה לא פירות מקולקלים, זה פירות שיבשו אותם בכוונה. ייבשו אותם בכוונה. כן, במיוחד, למשל, יש כאן אפילו פרי שאת מאוד מאוד אוהבת. הבאתי לך אפילו, ארזתי אותו בסקית. אני אוהבת פרי יבש. כן, למשל, צימוקים. את אוהבת צימוקים? מה? צימוקים? כן, זה לך. הצימוקים זה פרי יבש? כן, זה ענבים שיבשו אותם. באמת? כן. וואי, אני אוהבת צימוקים. אבל, אבא, למה בכלל אוכלים פירות יבשים בט"ו בשבט? שאלה מצוינת, ראו אותי. פעם בעבר, הרבה יהודים שחיו בגולה, כלומר מחוץ לארץ, רצו לטעום את הטעם של הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. אבל איך מעבירים מהארץ לחוץ לארץ? מה הם עשו? מה הם עשו? נו, מה הבעיה? הם בטח שמו את כל הפירות במטוס העבירו את כל הפירות מארץ ישראל במטוסים עד לחוץ לארץ. רעיון מעולה, אבל בעבר לא היה מטוסים, אז מה הם עשו? אז אולי הם העבירו את זה באוניות או ב... אבל אוניות, בוא נחשוב על אוניות. אונייה לוקח לה המון זמן להגיע מחוף של ארץ ישראל לחוף של חוץ לארץ. ובאמצע מה יקרה? הפירות התאפשו, הם התקלקלו. אז איך שומרים על פירות שלא התקלקלו? איך שומרים על הפירות שהם לא התקלקלו? עכשיו אני מבינה למה התכוונת, אבא, נו, הם ייבשו את הפירות, וככה הם העבירו אותם לחוץ לארץ. איזה ילדה נבונה יש לי. כל הכבוד, ראותי, אני חושב שמגיע לך מתנה ענקית. נו. מגיע לך צימוק. צימוק? אבא, חייתי שתביא לי משהו קצת יותר גדול. טוב, לא חשוב, לא חשוב, בסדר, בסדר. אז... אבא, אם ככה אני לא מבינה, למה בארץ ישראל גם צריך לאכול פירות יבשים? נכון שבעבר השתמשנו בפירות ויבשנו אותם על מנת להעביר אותם לחוץ לארץ. אבל היום אוכלים אותם גם בארץ, כי זה היה מנהג מצוין, ומנהג זה מנהג. אתה יודע מה, הצימוקים הם באמת טעימים, אז זה לא יכול להיות שזה מנהג באמת באמת מצוין. אבא, אבל מה יש לך עוד בשאר השקיות? אני לא יכול לגלות. זה ממש חידון. ראותי צריכה לגלות חידה לכל פרי. חידות? כן. אני אוהבת חידות. גם אני. חידה ראשונה ראותי, והפעם אין לך מה להציץ, כי זה פרי או ירק שלא נמצא בשקית. אוקיי. אז החידה הראשונה הוא ככה. מהו הפרי שהוא ממש הרוס? הרוס. ממש הרוס. פרי שהוא הרוס? חרוב. חרוב זה מילה נרדפת להרוס. חרוב, הבנתי. והפרי השני, כן, לא להציץ. הפרי השני הוא מאוד מאוד מלא בעצמו. הוא ממש גדול ומלא. מה, שמן? שמן גדול מלא. גדול ושמן? כן. כזה גדול? לא. כזה גדול? לא. אני יודעת, אבטיח. תשובה? שהיא יכולה להיות נכונה, אבל נראה לך שיש לי כאן אבטיח, איפה הוא מתחבר אותי, אבטיח. הוא ממש תפוח בעצמו. תפוח, נו מה, הוא תפוח, אז ש... תפוח!
נכון מאוד רעותי, כל הכבוד לך. אלופת, הנה, תפוח מיוחד בשבילך, אדום וטעים. תפוח. חידה הבאה. הפרי או הירק הזה זז פעמיים. איזה ירק זז? אבא, אתה ממש מתבלבל. לא, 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 הוא זז פעמיים, או במילה נרדפת שלו, הוא נע פעמיים. איזה ירק הוא נע? מה, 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 הוא סתם ננה כזה? ננה! את ממש אלופה, רואים שאת הבת שלי. הנה ננה. יש לזה ריח נעים. נכון. והחידה האחרונה, חידה מיוחדת. זה פרי שהוא כלום. מה זה כלום? כלום, כלום, כלום. אין פרי הוא כלום, אז הוא כלום, אז אתה לא יכול לשאול עליו חידות, הוא שום דבר. נכון מאוד רעותי, את ממש טובה. מה טובה? כמו שאמרת. מה אמרתי? מה אמרת? אמרתי שזה שום דבר, אי אפשר לשאול על שום חידה, זה לא יכול להיות. את ענית על התשובה הזאת אפילו פעמיים עכשיו. מה? כן, הוא כלום, ואמרת שהוא... שום! שום, הבנתי, שום כמו שום דבר. איזו ילדה אלופה. הפרי הוא שום. אתה רוצה שאנחנו נאכל את השום הזה, אבא, עכשיו? אני לא אוהבת שום, זה חריף כזה. נכון, אבל זה פרי שאנחנו משתמשים בו לסלט או לבישול. שום דבר. רותי, עוד מעט יבואו כל המשפחה. כל החברים. נו. אז בואי תעזרי לי לסדר שולחן לט"ו בשבט. מה? של כל הילדים. מה שמים על השולחן? פירות שנשתפכה בהם, ארץ ישראל. אז מארגנים עכשיו פירות? עכשיו נארגן את הפירות. וגם פירות יבשים? וגם פירות לא יבשים. וואו, אז את כל הפירות שיש בשקיות עכשיו נסדר? מצוין. קדימה, בוא נעשה את זה הכי מהר. מעולה. אז אני רק אלך להביא את השולחן הגדול, כדי שיהיה מקום לכל המשפחה. וואו, תראו, השולחן ממש מוכן. אני חייבת לקרוא לאבא שהוא יראה את השולחן. אבא! מה? אתה חייב לבוא לראות, בוא תראה, שולחן ט"ו בשבט מוכן. טאדאם! וואו, איזה יופי רעותי, איך ארגנת יפה כל כך את שולחן סדר הט"ו בשבט. כל הפירות כבר כאן. מקסים, מקסים, מקסים. היי! אבא, דופקים בדלת. נכון מאוד. נראה לי שזה כל החברים והחברות. אני יוצאת איתו איתם עכשיו לכבוד ט"ו בשבט, אילנות. מעולה. ט"ו בשבט שמח! השקדי הפורחת ושמש בזורחת, ציפורים מראש כל גג מבשרות את בואי חג. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. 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 הארץ משוועת, הגיע עת לדעת, כל אחד ייקח לו עץ, בעטים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. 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 בקרקע ובצור, בגומות צבים נחפור, בהרים ובמישור, בטוב.
ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי בית בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני נטעתי עץ בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני סללתי כביש בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי גשר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני חיברתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר על ארץ ישראל. מצוין, את ילדה מאוד נבונה. אני חושב שמגיע לך נקודה. את יכולה לקחת צימוק. יש משהו יותר טוב. מצוין. זה מעולה, את קאט, זה קאט, זה בסדר. מגיע, תסתכל, מגיע לך הפתעה. צימוק, ואז אני כולי יורדת. זה קורה, כן, זה מצחיק. תקפוץ. אחת, שתיים, שלוש. וואו. איזה כיף, סוף כל סוף זה קורה, חנות המוצרים שלי נפתחת. מעכשיו תוכלו לקנות מגוון מוצרים של ראותי, תיקי גן, קלמרים, בקבוקים, כוסות, מנורות לילה טוב, מדבקות ועוד מגוון רחב של הפתעות. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לקישור המצורף בתיאור הסרטון לחנות המוצרים של ראותי. מחכה לכם בפנים, ניפגש! רוצים לשמוע עוד שירים של ראותי? פשוט כתבו ביוטיוב שירים עם ראותי כוכבת הילדים, או נחצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. ניפגש! פורחת ושמש בזורחת, ציפורים מראש כל גג מבשרות את בואי חג. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. הארץ משבעת, הגיע עת לטעת, כל אחד ייקח לו עץ בעתים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. מן העיר ומן הכפר, מן העמק, מן הער, בטור בשבט, בטור בשבט.
ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת מבנה ומנתה כולנו ביחד אני בניתי בית בארץ ישראל אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת מבנה ומנתה כולנו ביחד אני נתתי עץ בארץ ישראל אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ בארץ ישראל ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת מבנה ומנתה כולנו ביחד אני סללתי כביש בארץ ישראל אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש בארץ ישראל ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת מבנה ומנתה כולנו ביחד אני בניתי גשר בארץ ישראל אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר בארץ ישראל ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת מבנה ומנתה כולנו ביחד אני חיברתי שיר בארץ ישראל אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר על ארץ ישראל בתור
נער בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי בית בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני נטעתי עץ בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני סללתי כביש בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי גשר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני חיברתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר על ארץ ישראל. השקדי הפורחת ושמש בזורחת, ציפורי מראש כל גג מבשרות את בואי חג. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. הארץ משוועת, הגיע עת לטעת, כל אחד ייקח לו עץ בעתים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. ארץ ישראל
שלי יפה וגם פורחת. מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני סללתי כביש בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני בניתי גשר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נטע, כולנו ביחד. אני חיברתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר על ארץ ישראל. פשוט כתבו ביוטיוב שירים עם רעותי כוכבת הילדים, או לחצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. ניפגש! איזה כיף! סוף כל סוף זה קורה! חנות המוצרים שלי נפתחת! מעכשיו תוכלו לקנות מגוון מוצרים של רעותי. תיקי גן, קלמרים, בקבוקים, כוסות, מנורות לילה טוב, מדבקות ועוד מגוון רחב של הפתעות. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לקישור המצורף בתיאור הסרטון, לחנות המוצרים של רעותי. מחכה לכם בפנים, ניפגש! רוצים לקבל במתנה דפי פעילות וצביעה של רעותי כוכבת הילדים? זה פשוט ואפילו כיף! לוחצים כאן על הכפתור האדום ונרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב. לאחר שנרשמתם, פשוט תלחצו כאן על הקישור להורדה שנמצא בתיאור הסרטון, בדפי הצביעה, בדרך אליכם. איזה כיף! רוצים להיות מעודכנים ולדעת שתכנים חדשים עולים? זה פשוט מאוד! הצטרפו לאחת מקבוצות הוואטסאפ השקטות של רעותי. קישור נמצא ממש כאן למטה בתיאור הסרטון. ניפגש!